אתה מהנדס תוכנה בחברת הייטק, וכולם חושבים שאתה על הכיף כיפק. כבר בתור ילד היית חזק במספרים. הצטיינת בחשבון, הנדסה, מתמטיקה ואפילו באלגברה. ומי לעזאזל אוהב אלגברה? ולחברים שלך לכיתה זה פחות הרשים, אבל זה כבר סיפור אחר. את התואר הראשון במדעי המחשב עשית בטכניון עוד בכיתה י' א', ואת התואר השני סיימת כמצטיין דיקן. וההורים שלך הם כמובן גאים בך מאוד. אבל למרות כל זאת, אתה מרגיש שעוד לא מצאת את הייעוד שלך. שמקום העבודה שלך אינו הולם את היכולת, הכישרון, האינטליגנציה וה-IQ שלך, שגבוה מהממוצע, והוא הרבה יותר גבוה מהממוצע. יום אחד אתה רואה מודעה שקבוצת אקסל של מייקרוסופט מגייסת עובדים חדשים. אתה יודע שאקסל הוא אחד היישומים האהובים ביותר אשר משפיע על כמעט מיליארד משתמשים ברחבי העולם. מיליארד! וחלקם אפילו כותבים שירים על אקסל. אבל אתה לא מבין מה כבר נותר לחדש באקסל. אז אתה חוקר קצת ומגלה שהחבר'ה מאקסל לא רק מספקים חוויות נהדרות שהופכות את עבודת המשתמשים ליעילה יותר, וממש אכפת להם מכל לקוח ולקוח, אז הם כל הזמן ממשיכים לפתח מגוון רחב של תוכנות וביצועים חדשים. אתה מסתקרן, אז אתה חוקר קצת יותר ומגלה שמישראל מובילים את אקסל אונליין, שזה קלאוד סרוויס ענק שאינם מתפתח בקצב מהיר, ובנוסף גם מפתחים יכולות BI חדשניות לאקסל. אתה נהיה אובססיבי, אתה מחליט שאתה חייב להיות חלק מצוות המהנדסים שמתמודדים עם אתגרים בתחום הווב, אתה מטורף על בעיות פרפורמנס וסקייל ומת על ביג דאטה, מ-C++ ו-C#, וחולם על פול סטאק וג'אווה-סקריפט ו-HTML, ועל עוד כל מיני מילים מסובכות שרק הם ואתה מבינים, אתה קולט שמצאת את הייעוד שלך. גם אתה רוצה לפתח טבלאות שיודעות לחשב, לצייר, לבנות אפליקציות סביב דאטה. גם אתה רוצה לשחרר פיצ'ר ושאחרי כמה דקות המון אנשים כבר יתחילו להשתמש בו. אז אתה מגיש קורות חיים, עובר רעיונות, מבדקים, מיונים, ולבסוף מקבל תשובה שלילית. כי באקסל לא מספיק להיות חנון. אתה צריך להיות מגה חנון. קבוצת אקסל מזמינה אתכם להצטרף למסע שלנו עם אחד ממוצרי הענן המשפיעים ביותר בעולם. אבל רק אם אתם באמת מגה חנונים. טוב, נו, עד גבול מסוים.